מנוף, הפודקאסט. שלום לכם מאזינות ומאזינים, ברוכות וברוכים הבאים למנוף, הפודקאסט על משכנתה, נדל"ן ופיננסים. שלום גיא אלימה. שלום וברכה יניב. אז הפודקאסט הזה הוא שלך, אתה בונה אותו, אתה יוצר אותו. בוא נתחיל שתספר לנו מי אתה, מה הביא אותך לרעיון הזה ליצור את הפודקאסט הזה. שמי גיא אלימה, אני בעל תואר ראשון בבנקאות ושוק ההון. אני כ-15 שנה בתחום המשכנתאות, וב8 שנים האחרונות גם בתחום הפיננסים כסוכן ביטוח פנסיוני. סוכן ביטוח פנסיוני. נכון. זאת אומרת, יש כמה סוכני ביטוח, אתה מתמקד בכל מה שקשור בעולם הפנסיוני, ולא רק. פנסיוני, ביטוחי בריאות, פיננסים, השקעות, אלה הדברים שיותר מדברים אליי, וזו הסיבה גם שהפודקאסט שלנו הוא על משכנתאות, נדל"ן ופיננסים. אלה שלושת הנושאים ושלושת התחומים שהכי מדברים אליי. זה שם מאוד מאוד מקורי. בוא ספר קצת איך הגעת לעולם הזה. לעולם המשכנתאות נחשפתי בתואר הראשון שעשיתי בבנקאות ושוק ההון. לאחר השנה השלישית שהייתי מצטיין בתואר, הדיקן פנה אליי וקישר אותי עם בנק מזרחי טפחות. ושם נחשפתי לעולם המשכנתאות, למרות שבסופו של דבר הלכתי לעבוד ביריבים שלהם בבנק לאומי למשכנתאות. הם פתחו לך את הדלת ואתה הלכת למישהו אחר. שם הכרתי את התחום, דיברו איתי עליו, ויותר מצא חן בעיניי לעבוד באותה תקופה בבנק לאומי, ושם התחלתי את דרכי בתחום המשכנתאות. אוקיי, ומשם? אחרי שנה ידעתי שאני הולך להיות עצמאי בתחום המשכנתאות, שאני רוצה לעבור את הצד השני של השולחן. נשארתי שם יותר מ3 שנים לעבור מגוון תפקידים, על מנת להכיר את כל מה שאני יכול להוציא מהבנק, באמת על מנת לתת אותו ללקוחות שלי. זאת אומרת, בבנק למעשה נחשפת לדברים, לעולמות, למדת מהם, התמקצת, ומשם... בעיקר רכשתי ידע, קודם כל ידע. שזה מאוד מאוד חשוב בתחום שלך. באמת. ספר קצת על הדרך שעשית מאז ועד היום. מאז ועד היום הייתי עצמאי בתחום במשך הרבה מאוד שנים. במקביל הוספתי את הרישיון הפנסיוני בשביל שאני אוכל לתת ללקוחות שלי ממש תמונה מלאה ולהסתכל באופן הוליסטי על כל העתיד ולא רק על משכנתה, אלא על חסכונות, על הפנסיה, על ביטוחים, על עלויות חודשיות. כל מה שקשור בכסף שלנו. למעשה כן, כל מה שקשור בכסף. והיום, במקום שאתה נמצא בו, אתה בעלים של חברה. נכון. בוא נדבר קצת על זה. לפני כ5 שנים הקמנו את חברת לויאלטי ייעוץ משכנתאות, אחת מהחברות הגדולות בארץ לליווי לקוחות בתחום המשכנתה, ומאוד מאוד מאוד אוהבים את מה שאנחנו עושים. איזה כיף. העסק שלך, אתה בנית אותו למעשה בשתי ידיך, מבחינת לקוחות, איזה סוג של לקוחות אתה מקבל היום? אנחנו מטפלים בכל סוגי הלקוחות. אם אתה צריך מימון, אנחנו הכתובת שלך כנראה. אנחנו מתעסקים בליווי של משכנתאות רגילות, משכנתאות הפוכות לבני הגיל השלישי. אנחנו מתעסקים... מה זה משכנתה הפוכה? משכנתה הפוכה זה מוצר מאוד מאוד מעניין, שהוא מותאם ספציפית לגיל השלישי, על מנת שהם יוכלו ליהנות מכל הנושא הזה של לקחת כסף, לחלץ כסף מהקירות למעשה. כן. זה מתאים יותר לרוב לחבר'ה שיש להם נכס בבעלותם, ושהם צריכים את הכסף בעצם למגוון דברים, אפשרויות, כל דבר שהם חולמים עליו. אוקיי, מעניין. אנחנו נדבר בפרויקט, אתה תדבר בפרויקט הזה, על כל מה שקשור בכסף שלנו, לרבות בתחום של פנסיה, של משכנתאות, של ביטוחי בריאות, אני מניח גם. אתה תראיין כאן לא מעט אנשים, בעלי תפקידים, דמויות, בנית לך איזשהו ליינאפ כזה מאוד מאוד יפה ומסודר. אתה יכול קצת לתת איזשהו רקע על מה הולך להיות כאן בפודקאסט במנוף, משכנתה, נדל"ן ופיננסים? קודם כל, אני מתכנן המון הפתעות למאזינים שלנו. אנחנו הולכים לראיין לא מעט אנשי תעשייה מאוד מאוד בכירים בתחום המשכנתאות, הנדל"ן, הפיננסים, והם הולכים לרכוש המון ידע. שזה מה שזה חשוב. למעשה הפרויקט הזה, הפודקאסט הזה, בא לתת לכן מאזינות ולכם מאזינים ידע, להכיר, להבין על מה אנחנו משלמים כסף, מה זה כל הביטוחים האלו שאנחנו משלמים עליהם כסף, לאן זה הולך, האם זה נכון אגב,
האם שלא יהיו לנו כפילויות בביטוחים. כל התחום הזה הולך להיות מאוד מאוד מעניין, גם החיבור לעולם הנדל"ן, יש לציין, כל מה שקשור ברכישת בית, בניהול נכון של הכסף. יש עוד דברים שתרצה להוסיף ככה? אנחנו הולכים לתת המון כלים לאדם הממוצע לשימוש יומיומי. זה מאוד מאוד חשוב. אם זה מבחינת משכנתה, אם זה מבחינת נדל"ן, אם זה מבחינת פיננסים והשקעות. אני נוטה להאמין שמי שיקשיב לנו באדיקות, יסתכל על דברים קצת אחרת. זאת אומרת, מה שאתה הולך לעשות זה להסביר לאנשים איך לקחת משכנתה נכונה, איך להשתמש עם הכסף של המשכנתה נכון, איך להשתמש עם הכסף בכל מה שקשור לנושא הנדל"ן, לרכוש, למכור, איך להתנהל נכון פיננסית עם כל הכסף שיש לנו ולתכנן אותו קדימה. מדויק. איזה כיף. גיא אלימה, מנוף, משכנתה, נדל"ן ופיננסים, הפודקאסט החדש שלך שממש עכשיו עולה לאוויר. תודה רבה לך על השיחה הזאת, ויש למה לצפות. תודה רבה. תודה. מנוף, הפודקאסט.